שלום לכל ציבור המאזינים, לכל ציבור הצופים באשר הם שם. חג הפסח הוא למעשה יום ההולדת של האומה, כאומה. אברהם אבינו נולד בשנת 1948 לבריאת העולם. 500 שנה אחרי זה, 2448 לבריאת העולם, אנחנו יוצאים ממצרים. שמסמל את יום העצמאות שלנו. זהו למעשה יום העצמאות האמיתי שלנו. דעו לכם, מאז אנחנו בני חורין, רבותיי. אנחנו. בטעות חושבים שנהיינו בני חורין בשנת 1948, תשח"ט. היינו עצמאים כל הזמן. למה זה יום עצמאות? את העבדות גמרנו במצרים. מאז אנחנו יכול להיות נמצאים תחת רודנות גדולה יותר, קטנה יותר, פעם בפרס, פעם בבבל, פעם אצל הנאצים, פעם אצל הקומוניסטים. אבל אנחנו בני חורין. בן חורין הוא אמיתי, שהוא בלב בן חורין. שהוא יודע שיש רק עבדות השם. זאת הזהות שלנו. זאת המציאות האמיתית של עם ישראל בכל מקום שהוא. הוא יודע שאתה בחרתנו מכל העמים. אהבת אותנו. אספר לכם. יהיה יהודי מאוד מאוד חכם. קראו לו היינריך היינה. הוא חי בגרמניה לפני כ-200 שנה. תקופת ההשכלה. הוא התנצר. הוא נחשב המשורר הגרמני מספר 2, אחרי המשורר הלאומי גתה, גאון ועילוי היה. הוא התנצר לא כי הוא האמין בנצרות, הוא בז לה. הוא אמר שזה כרטיס כניסה לחברה המערבית. האמת, בסוף ימיו הוא חזר בתשובה וכתב כמה שירים נהדרים על אביי ורבא, על התלמוד וכדומה. הוא עצמו אמר שמיום שהוא התנצר, ככה הוא כותב ביומן שלו, לא עלה יום אחד של מנוחה. השנים האחרונות שלו הוא שכב במיטה. הוא קרא לה החבר הטוב שלי מיטה, הוא לא יכול לקום. אבל הוא אמר פעם, אומרים שליהודים אין מדינה? כן, לפני 220 שנה הוא אמר את זה. יש להם מדינה. מהי ההגדרה של מדינה? קבוצת אנשים שחיים תחת חוקה, קונסטיטוציה, תחת מערכת חוקים אחת, זאת מדינה. זה לא משנה צבע האור, ולא משנה סוג העיסוק, סוג האינטליגנציה, סוג התרבות, כלום. חיים תחת חוקה. בואו תראו מה קורה אצל היהודים. היהודי בארגנטינה, והיהודי בשוויץ, והיהודי באסיה, והיהודי באירופה, הם כולם חיים תחת קונסטיטוציה אחת. זאת התורה, תחת הספר שלהם שקוראים לו שולחן ערוך. אם כן, יש להם מדינה. מדינה איננה קשורה בגבולות. אמר היינה, היא קשורה במערכת חוקים. כן, רבותיי. בפסח יצאנו מעבדות לחירות. זאת החירות הפנימית שלנו. שפלי רוח, אחוזי רגש נחיתות, שהיו בכל ההיסטוריה, שלא תהיה טעות. גם במצרים 80% לא רצו לצאת. אמרו, טוב לנו כאן. אמרו המצרית הכי תרבותית, הכי מדעית, הכי בכל. מה אנחנו נצא מכאן? למקום אחר לא בא בחשבון. והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. 20% רק. העדיפו את החירות על פני העבדות האינטלקטואלית. ממצרים נגאלנו.
ובפסח קיבלנו הבנה חדשה על מהות החיים, על ייעוד האדם. אותם אנשים שעכשיו חזרו בתשובה, כל יוצאי מצרים היו חוזרים בתשובה. כי שם הם עבדו אלילים, כמו שפירט הנביא יחזקאל, הפסיקו ברית מילה. נמצאים בהבנה שעצמאות היא ערך אחר. היא עצמאות האדם על פני כל המוסכמות. אותו אדם שאומר, מה אכפת לי מה אומרים עליי, ומה אכפת לי מה אומרים על העולם, אברהם הראשון אמר, מה אכפת לי שכולם מאמינים באלוהים שלהם, כי כל אלוהים אלילים. בדקתי, חקרתי, כותב הרמב״ם בהלכות עבודה זרה, אמר אברהם, 40 שנה, והתברר שכל האמונות של כל הגויים שטויות. לא השמש הוא אלוהים, ולא הירח, ולא התלה, ולא התנין, ולא אף אחד. יש מישהו, לא יודע מי הוא, לא יודע, אין לי שום הבנה, שהוא עשה את הכל, ומנצח על התזמורת עד עכשיו. העולם מדי יפה להיות מקרי. העולם מדי מדויק להיות מקרי. לא יודע מי הוא. וכך הלך אברהם שנים ארוכות, נלחם על דעתו, מפיץ אותה, מסכן את חייו, עד שנגלה אלוקים. וכך 500 שנה אחר אברהם זוכה האומה הישראלית בפסח. המילה פסח, שני פירושים לה. הפירוש הראשון, פסח אלוקים על הבתים של היהודים באותו לילה, אב בכור יהודי לא מת, ובכל בית של גוי מתו לא אחד ולא שניים בכורים, זה בכור לאב, זה בכור לאמא, לזה הוא כמה נשים וכן הלאה. אין בית אשר אין שם מת, ועלינו פסח, וראו ישראל מה זאת השגחה פרטית. עד היום אין לנו כלי למצוא מי הוא בכור במשפחה. המדע התקדם הרבה, הגנטיקה אוהו, ה-DNA חשף לנו עולמות, והיום אנחנו יכולים לזהות מי בן של מי. ברמה נגטיבית ב-100%. כלומר, ראובן הוא לא בן של שמעון. ברמה פוזיטיבית, ראובן הוא בן של לוי רק ב-99%. כלומר, אנחנו יכולים לזהות את המשפחה. אגב, הבדיקה הזאת הוכיחה שכל עם ישראל הם מאבא אחד, אברהם אבינו. מספר גורמים בעולם המדע עשו בדיקות, ויש לי את המחקרים שלהם, שכל ישראל הם אחים והם נבדלים מכל הגנום של המין האנושי. וזה נושא מרתק ומעניין לעצמו. אבל נחזור לכאן. אם כן, עם ישראל מקבל את הייחודיות שלו בהבנה על תכלית החיים. זוהי עצמאות. מילה נוספת, פסח, פה מדבר. פסח. בליל הסדר אנחנו מדברים, אבל דיבורים של תכלית, תכלית. ראיתי פעם רעיון ארוך בארץ. הוא רצה לראות, תראה, אומרים חוזרים בתשובה, חזרה בתשובה, הוא ראיין 15 אנשים שחזרו, מה שהם מכנים, חזרו בשאלה. וכולם היו לפני כן בבתים שחסידים ממאה השערים, הגיעו לעמדות חשובות בעולם האקדמי עם תוארים. ושאלו אותם, מה, אתם רואים איזה הבדל מהותי? אמרו, כן. אנחנו נקראים לזה מסיבות אצל חברים, אצל חבר'ה, לילי שבת, ועוסקים רק בפטפוטים. זאת התגרשה, זה נסע לחוץ לארץ, זה הקים מפעל, זה ככה, זה ככה. אני לא רגיל לדיבורים כאלה. בחברה הקודמת החרדית, הדיבורים היו של תוכן, של ויכוחים. של אידיאולוגיות, של דת, של תבונה, פסח. לא פה מת, פת, פת. אייבי, עולם אחר, עולם אחר. פסח. הפסח הוא החג הראשון שלנו. למען האמת, הלוח העברי מתחיל מניסן. ובכל התנ״ך לא היו שמות לחודשים. שמות עלו מבבל. הווה אומר, עם תחילת הבית השני. כאלף שנה
לאחר הקמת האומה היהודית. החודשים הם לפי מספרים. בחודש הראשון, השלישי, הרביעי, החמישי, כך בנויה כרונולוגיה של כל התנ"ך. אם כן, חודש ניסן הוא החודש הראשון בחודשי השנה. ויציאת מצרים מהווה את הכניסה שלנו כעם להיסטוריה עד היום. אין עוד עם זקן כזה. אין אף עם שהוא בן 2,000 שנה. לא 3,300 שנה, אין. כל המלוכות האדירות, שומר, אקד, מצרים הקדמונית, אשור, פרס, מדי, רומא, יוון, נעלמו. היוונים של היום הם לא צאצאים של האומה היוונית של אנטיוכוס. בדקנו את זה עם די.אן.איי. חוץ מזה שאנחנו מכירים את נדידות העמים בהיסטוריה. האיטלקים אינם צאצאי הרומאים של טיטוס. בדקנו את זה עם די.אן.איי. מוצאים עצם מהאדמה, עצמות מחזיקות אלפי שנים. השווינו עם הדי.אן.איי של האיטלקים. שום דמיון. כי האומות במזרח דחקו את היוונים, ואחר כך דחפו את האיטלקים, וכך העולם מסתובב. עם אחד ישנו. מפוזר ומפורד בין העמים, אמר המן. דעתי המלך אינם עושים. זה עם מרדן. הוא העצמאי היחיד. עצמאות לא נקבעת כמה טנקים יש לך. ממש לא. עצמאות נקבעת בנפש האדם. אתה עצמאי או סובל מרגש נחיתות. עמים גדולים נעלמו. עם קטן כל כך, ללא טנקים ותותחים, ללא דגל והמנון, נשאר? איך? הנה רבותיי, כאן המונומנטים שלנו. מצה זו, אתם רואים, אנחנו מחזיקים אותה 3,300 שנה, קצת יותר. כן, מרור זה. זה מרים לילדים. זה חג הפסח שלנו. חג הפסח. אנחנו עובדים קשה. נקים את הבית, משלים את כל סדרי המאכל, מחסלים את החמץ מהבתים, ועכשיו אנחנו נמצאים בירח הדבש. כמו שחתן וכלה מתחתנים זוג, יש להם 7 ימים של משתה, 7 ימים של 7 ברכות, 7 ימי חג שהם התחתנו. אנחנו גם התחתנו עם בורא עולם. אני לדודי ודודי לי. אני לדודי, זהו שיר השירים שאנחנו אומרים בסוף ליל הסדר, שכולו משל של אהבה, על אהבה עזה כמוות, עזה כמוות אהבה בין אלוקים לבין האדם. זוהי אהבה עצומה באש ובמים. וכך אומר הנביא, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. כך אומר המאהב, הקדוש ברוך הוא, לאהובתו, לכנסת ישראל, הסכמת לעזוב את הארץ המפותחת, את מצרים, לבוא איתי למדבר סיני, ולא שאלת מה נאכל, איפה נגור. זאת דרכה של אהבה, אין בה שאלות. האהבה היא עיוורת. הנאהבים מתעלמים מכל המציאות, חיים בעולם של אופוריה. ככה היחסים של עם ישראל פסח. כשכל הדיבורים של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא הם דיבורי דעת, תבונה, אהבה ואחווה. וזה המוסר בבית היהודי בין האיש לבין האישה, בין ההורים לבין הילדים. לכן תפילתנו בפינו, חדש ימינו כקדם. השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. שהצביון של אמת ואהבה יחזור לתוך הבית, בין בני זוג, בין ילדים והורים, בין רובדים שונים בתוך החברה, כולנו כאיש אחד. נחזור אל החירות האמיתית, שהיא פנימית. אינה תלויה בטקסים ובהמנונים, אלא תלויה בגאווה לאומית תמידית. אתה בחרתנו מכל העמים, וכאלה נשאר לנצח נצחים.
חג שמח לכולם.